קלרה. סבתא שלי. בבקשה את אברהם. סבא שלי. הם התאהבו והתחתנו ועברו לכל הגן. אברהם היה שם הרב הראשי, ושם נולדו ששת ילדיהם. הצעירה ביניהם היא צופיה, אמא שלי. כולם קראו לה פיקה. אמסטרדם מלאה בגרמנים, בכל מקום. אבל בדירה הקטנה, אמא ובת מצליחות ליהנות מהיצירה המשותפת. קלרה כותבת סיפורים לעיתון היהודי, וצופיה מאירת אותה. באמסטרדם עדיין מצליח להתפרסם. קלרה מפרסמת סיפור בהמשכים לילדים. סיפור על פרופסור. את כל היהודים במקום מרכזי אחד, כדי לשלוח אותם משם למחנות. קלרה טיפלה שם בילדים. וצופיה, צופיה ציירה אותם. יוצאת לבדה לחיים אחרים. במשך שנתיים היא נודדת ממסתור למסתור, בכל פעם אצל משפחה אחרת. אבל היא לא לגמרי לבד. כן, יש לי סוד. להיות
מהאגדות שאימא שלי סיפרה לי כשהייתי קטנה. הם מזמינים אותי לעולם שלהם. ושם שלוש אחיותיי ואני